ב-19 לחודש זה, ממש עוד כמה ימים, התקיים כנס בנושא אתגרי השעה של ההורות. ואחת ההרצאות לדבר על בעצם למה חשוב שנספר לילדינו סיפורים. ואיך באמת כדאי שנעשה את זה. נשוחח כעת עם אנג'לה שוקרון, מאמנת ומאסטר ב-NLP במנחת קבוצות במרכז להורות משמעותית באשדוד. ואם לשלושה. שלום אנג'לה. שלום, שלום. קודם כל, תגידי, את יודעת על עוד מרכזים להורות משמעותית חוץ מאשר באשדוד? כי זה נשמע לי נהדר. נכון, זה נהדר, וזה משהו שהוא רק מתחיל ככה לעלות למודעות. באשקלון עובדים על זה, ואני יודעת גם כן על חיפה, וזה בתהליך. מה המשמעות של הורות משמעותית? תמיד המשמעותי נשמע לי כזה מין שם תואר שצריך לצרף עליו משהו. זה שם תואר שחייב את חייו לשי פירון, לשר לשעבר שי פירון, הוא... כן. נכון? הוא מאוד אהב את המילה משמעותי. כן, אוקיי. נכון, למידה משמעותית. אז כאן אנחנו במקום הזה שאנחנו מייצרים הורות משמעותית, להעניק להורות משמעות. ברגע שאנחנו לא הולכים לאוניברסיטה ומקבלים איזשהו תואר, תעודה מסוימת שמעניקה משמעות ללמידה שלנו, להורות, אין לימודים. אנחנו לא למדנו להיות הורים, אף אחד לא הכין אותנו, אף אחד לא הכשיר אותנו. וכאן אנחנו בעצם רוצים ליצוק את המשמעות הזו להורות, עד כמה זה חשוב. נכון, כי בזמנו המשמעות הייתה, את יודעת, בקציצות, למשל. לא היה צריך ללמוד כל מיני דברים, אבל זה בהחלט נשמע מעניין. בואו ונתרכז באמת בנושא סיפור הסיפורים. אני אגיד לך מה נורא הפתיע אותי בתחקיר איתך. אם יש לי פחד שמלווה אותי בחיי, הוא הפחד שבנותיי הקטנות יגדלו, ויגיע הרגע שבו הם יסתכלו עליי ויגידו לי, לא צריך יותר סיפור. זהו, כלומר, למרות שהיום אחת קוראת, אבל אני עדיין מספרת, ואני מבינה שיש... למה את מפחדת ככה? כי אני אוהבת מאוד לקרוא ולהקריא... את מפחדת שהם יקראו בעצמם. כן, אני מפחדת שההקראה תיגמר. כן, אני נורא מפחדת להיפרד מהרגע הזה ביום, בחיים שלי, ואני רואה שיש הורים שבכלל לא אוהבים לקרוא סיפור. נכון, נכון, אבל העניין הוא שברגע שאנחנו, ההורים, אנחנו המודלינג לילדים שלנו, וברגע שאנחנו, יש חשיפה בבית לספרים, זה לא משהו שהוא זר, ודרך הסיפורים, או דרך ספר מסוים שקראתי, ואני משתפת את הילדים שלי, ויש חשיפה, או שהילדים נחשפו לזה בגיל צעיר, אז התוקף של ההתעניינות בספרים זה משהו שהוא לא נעלם. לא, זה ברור, אבל הם לא ירצו את זה ממני, תלכו חלילה לבד לגמרי לספרייה, יעיינו לבד מה שהם רוצים. לפי מצב הקריאה היום של הנוער, תנוח דעתך, תמשיך לקרוא להם גם שהם יהיו בני 40. אני אקריא להם 138 הודעות חדשות בוואטסאפ. בואו, שבו, תשמעו, אני חייבת להקריא לכם את זה. תגידי, למה כל כך הרבה הורים פוחדים או סתם לא אוהבים את רגע הסיפור לפני השינה? אני אגיד לך משהו. הורים יעשו לצערי הרבה מאוד דברים כדי להימנע מהנושא הזה של לשבת עם הילד כמה דקות ולקרוא סיפור. קל וחומר אם הילד בחר איזשהו סיפור שיש הרבה עמודים. איפשהו הילד שבתוכו מתעורר, והם יעדיפו לעשות הרבה דברים של ניקיון או להתפלל שהילד ירדם, ואז במקרה אחר כך הם יעברו ויגידו איזה באסה שהילד נרדם. אחרי יום ארוך יש להם הרבה מאוד תירוצים, למה לא? אבל זה באמת... את מדברת על הורים מסוג מסוים, אני חושש. אבל הרגע הזה של ההקראה, זה הזמן להגיד, הוא באמת רגע, שוב, זה אנשים שמעשנים, זה לפעמים כזה כמו סיגר, זה מין הרגע שבו היום מתחלף בעיניי. זה הרגע, כשאני קוראת סיפור, זה הרגע שבו אני משילה את היום שלי, וזה רגע מעולה, בונה, בעיניי. זה רגע שאם יותר הורים היו בעצם מבינים את המודעות ואת החשיבות ואת התרומה של הזמן איכות הזה שאנחנו יושבים ביחד עם הילדים שלנו על סיפור ויוצרים את השיח לפעמים אחרי זה ואת הזמן איכות הזה של עד כמה אתה חשוב לי ואני חשוב בעידן הטכנולוגי הדיגיטלי שיש לנו, אז יותר הורים היו עושים את זה. תגידי, עד כמה שידוע לך, נעשו מחקרים בנושא הזה של הורים מול החובה או הזכות או הרגע הזה של סיפור הסיפורים? על נניח על הקשר בין הורים שקראו להם סיפורים או לא קראו להם בילדותם לבין היחס שלהם לזה כהורים או כל מיני פקטורים אחרים? יש מחקרים?
לגבי המחקרים אני יכולה להגיד לך שיש יחס ישיר בין ילדים שנחשפו לספרים בבית שלהם לבין ההורה שאחר כך ממשיך את אותו הדבר שהוא נחשף אליו והוא לא עוזר לו. באותו בית יכולים להיות חלק מהילדים שהדברים האלה פחות ידברו אליהם, מהסיבה שיש ילדים שהם יותר ויזואליים והם פחות שמיעתיים. אז זה אומר שהעניין הזה של לשבת ולראות את כל המילים זה לא מדבר אליהם, אבל אם אני כהורה אמציא לילד שלי סיפור, הוא ישמע אותי, אז זה תפס אותו. חברים, יש לזה מחקרים, אבל יש לזה גם מחקרים בריאותיים פרופר, קורונית ילדים, כן, ילדים שקוראים להם, עשו איזה מחקר, סרקו את מוחם ב-MRI וראו שרמת הפעילות המוחית פשוט עולה באופן מדהים, והדבר הזה גם, לדעתי, אם אני זוכרת מחקר אחר, מתרגם גם אפילו להיבטים פיננסיים אחר. אבל שרון, מחקרים שידברו על יתרון סיפור, על אי סיפור, זה נראה לי טריוויאלי. השאלה היא באמת לגבי חרדת הביצוע של ההורים מול... זה מעניין אותי לשמוע. אני רוצה לדבר קודם כל על חרדת הביצוע. זה אומר שלפעמים הילדים שואלים שאלות, יש מילה שהיא לא ברורה, ואתם שואלים את ההורה, וההורה אין את הסבלנות או אין את הידע לתרגם לילד. הוא לא יודע, ולפעמים הוא גם לא יודע קצת לשחק עם הטון הדיבור שלו כדי לייצר את ההתלהבות ולרתום את הילד לסקרנות ולעניין בסיפור. אין לו את הכלים, מבחינתו הטון שלו שהוא שמח, הוא עצוב, הוא באמת אותו טון דיבור. והוא מבחינתו אף אחד לא העביר אותו איזושהי הכשרה של אם הילד עכשיו רוצה לראות תמונה, או האם יש זמן לשאלות, אין זמן לשאלות, האם אני צריך לשבת קרוב ליד הילד, לא לעשות את זה. אין את ההנחיות הברורות, מה שבעצם פוגם בחשיבות הזו שציינתם מקודם של הסיפור. אז אפשר ללמוד את זה? זהו, בדיוק. אז זה העניין, שברגע שאנחנו מודעים לכל התרומה של לשבת ביחד עם הילד, ואיך אני יושב, ואיך אני מקריא את הסיפור, והאם זה בסדר שהילד ישאל שאלות, האם השאלות יכולות להיות בסוף, האם הנושא הזה של אחרי הסיפור, האם אני יכול להמשיך לדבר על עוד דברים נוספים עם הילד שלי? כי לפעמים נגיד ילדים, אני מתביישת למשל לדבר איתם על הנושא של הגוף שלי ברשותי. יש הורים שמתביישים לדבר עם הילדים שלהם על מין, או התעללות, או כל דבר אחר, תזונה. אז יש לי פה איזושהי הכנה טובה שדרך הסיפור, או נגיד ילד אחר שקרה לו איזשהו משהו מסוים, ואז יש לי פה הזמנה לשיח, כי הרבה יותר קל לי, יש פה משהו שהוא יותר פתוח, הוא מאפשר. וההורים הם לא מספיק מודעים, אני חושבת, לכלי הנהדר הזה. ולהקצאת הזמן הזה. איך בעצם? הם נשאבים לשגרה. איך בעצם עליתם על הצורך של הורים בקהילה שלכם בהדרכה ובהנחיה ובהסבר על החשיבות של הדברים? איך נחשפתם לזה? הרבה פעמים הורים מגיעים אלינו למרכז להורות ממקום שהם כבר איבדו את זה. מה זה איבדו את זה? הם מרגישים שהאתגרים גוברים, ועכשיו האתגרים מתחילים מגיל מאוד מאוד צעיר. הבעיות של הילדים שהם כאילו היום מתבגרים וכל מיני דברים גדולים, הם כבר לא שם. זה מתחיל מהילדים בגן, זה מתחיל מגמילה, זה מתחיל בגיל צעיר, וההורים שזה באמת לא משנה מה רמת ההשכלה שלהם או העיסוק שלהם, הם מרגישים שזה גדול עליהם. ואז הם צריכים כלים כדי להתמודד עם האתגרים, כדי לעשות את השינויים, כדי להוביל את הילדים שלהם או את המערכת יחסים שלהם איתם למקום שהוא יהיה טוב יותר. אז הם מגיעים אלינו, וככל שהם נחשפים והם רואים באיזו מהירות הם מצליחים לשנות ולהשפיע, כי הילדים האלה בסופו של דבר, אם אנחנו לא כהורים לא נעשה עבודה טובה והם מבינים את זה, הילדים משלמים מחיר מאוד מאוד גדול. שמאוד משפיע על ההתפתחות שלהם, על הבחירות שלהם בחיים, על התנהגות שלילית, שאנחנו בעצם מדביקים לילדים, אנחנו כהורים, מעבודה לא נכונה, כי אף אחד לא יכין אותנו, אף אחד לא לימד אותנו. אני יודעת שאני אומרת לילדים שלי דברים, ואני לא יודעת עד כמה זה פוגע בהם ועד כמה זה משפיע עליהם. אני מדברת למשל עם הורים, הם אומרים לי, את יודעת, בשיחות, את יודעת שהערך של המשפחה, אני מדברת איתם ערכים, שזה נשמע היום סוג של מילה דקה. איזה הערך הכי חשוב לכם? והם אומרים, חשוב לנו המשפחה. מעולה. עד כמה אתם מבלים עם המשפחה שלכם, כשאנחנו עוסקים למשל בנושא של סיפור?
ואומרים, זהו, שאין לנו זמן. זאת אומרת שבחיים שלנו כהורים, הרבה פעמים יש לנו ערכים שחשובים לנו, אבל במבחן המציאות אנחנו מאוד רחוקים משם. ואז במרכז, בכל מיני מפגשים אישיים וסדנאות, אנחנו בעצם מחברים ומקרבים את ההורה בין המצב המצוי לרצוי. כן, לערך שלו. אנחנו נאלצים לסגור, זה באמת מוזר איך העסק הזה נהיה מורכב, אותו דבר שאמור היה להיות כאילו באמת הבייסיק של המין האנושי. הסתבך לנו קצת. אנג'לה שוקרון, מאמנת ומאסטר ב-NLP, ומנחת קבוצות המרכז להורות משמעותית באשדוד, על קריאת ספרים, כנס ב-19/3. אני אזכיר שוב, אתגרי השעה של ההורות. כן, אתם מוזמנים. אני מזמינה את ההורים להגיע, זה הולך להיות יום מרתק, שהרבה מאוד אנשים שהם נמצאים מהתחום של ההורות, הם יהיו שם ויהיו שם שני פאנלים ממש טובים, אז יהיה מעניין. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. אנחנו רוצים לזמררים ואחר כך אהבה אפלטונית. אתם מאזינים